פרופסור רוזנק התחיל בכך שהרב ברקוביץ' היה תלמידו של הרב ויינברג. לי יש... הוא הציג את הרב ברקוביץ' ואת הרב ויינברג בעצם בקנה אחד עם הרב סולובייצ'יק. שני המקורות האלה, אני קשור אליהם באופן אישי. אבי היה אחרון תלמידיו של הרב ויינברג אחרי השואה. הרב ויינברג באמת לא רצה לעלות לארץ, אבל בשנתו האחרונה הוא כתב לאבי מכתב שהוא מאוד היה רוצה לבוא לגור אצלנו. ולצערנו מיד אחרי זה התאשפז והוא כבר לא יכול היה לבוא. הרב סולובייצ'יק היה בן דוד של הרשום, זיכרונו לברכה. הוא נפטר לפני חצי שנה. ומשני המקורות האלה, כשהציעו לי, במרכז שלהם הציעו לי לערוך את הספר, הייתה לי קצת בעיה משום שאני שמעתי ביקורות על הרב ברקוביץ'. והייתה לי בעיה אישית, והתקשרתי לתלמיד שלו, או יותר נכון, תלמיד שלמד בסקופי בשיקגו, הרב ברקוביץ', הפרופסור ברקוביץ' לימד מחשבת ישראל בישיבה בסקופי. הוא אמר לי, בוא אני אספר לך מי זה הרב ברקוביץ'. היה יהודי תלמיד חכם גדול שלימד בסקופי, שקראו לו רב מנדל קפלן, אתה לא מכיר? לימד בסקופי, והם למדו יורה דעה. וישבו על איזה סימן יום שלם ולא הצליחו למצוא תשובה. אז הוא אמר, אין ברירה, אנחנו צריכים להתקשר לרב ברקוביץ'. התקשרו אליו, הוא אמר, כן, בוודאי, זאת טעות דפוס, הוא ידע בדיוק מה הבעיה, ידע בדיוק מה הפתרון, ידע בדיוק על באיזו מילה הבעיה שהם נתקלו בה הייתה תלויה. הוא אמר, האיש הזה ידע היטב שעשו פוסקים, היטב כמעט בעל פה. פרט אחד על הרב ברקוביץ' שפרופסור רוזנק החסיר, הוא לא היה רק תלמיד של הרב ויינברג, הוא לפני זה למד את רשפורט. הוא בעצם היה יהודי מזרח אירופאי שלמד באופן מסורתי הרבה שנים. אני רוצה להסכים כמעט עם הרבה דברים שפרופסור רוזנק אמר, ואני רוצה להתייחס על פי הכותרת של הדברים שלי, הלכה, פורמליזם, מסורת ושיקול דעת. לפני כעשור, פרופסור חיים סולובייצ'יק יצא במאמר, לדעתי החשוב יותר שנכתב בכל הדור האחרון על ההלכה, שבו הוא הבחין בין ההלכה המימטית וההלכה הכתובה. לא צריכים להסביר הרבה, זאת אומרת, הכותרת הזאת כבר מסבירה את עצמה. הוא אומר שהבעיה היא היום, כאשר המסורת פסקה, אני אחזור על עצמי, מימזיס, כן, אני אחזור על עצמי. מזיכרון? סליחה? מזיכרון? לא, מימזיס זה חיקוי. חיקוי. כן, אני אסביר את עצמי. התקשורת עם העבר היהודי נחרבה עם השואה, כמו שנאמר לפניי. בחורי ישיבה היום לומדים, כשלומדים הלכה, וזה לא תמיד קורה לצערי, לומדים מתוך הספר. זה לא כמו שהיה בליטא, בהונגריה, בפולין, שבו פוסק למד מפוסק לא רק בישיבה, אלא גם בחיים. רב משה פיינשטיין למד אומנם אצל רבי פסח מקוברין בישיבה שלו, אבל הוא גם למד, עשה שימוש תלמידי חכמים, עשה אצל אביו, עשה אצל דודו, סבא של אבי, רבי יעקב קנטרוביץ'. הוא ראה את זה, איך פוסקים הלכה למעשה. זאת אומרת, זה לא רק לימוד של תיאוריה, יש פה מימזיס, יש פה חיקוי. את ההלכה לומדים מהאימא, כמו שלומדים מהאבא. רב משה פיינשטיין היה אדם מאוד מאוד סובלני. תמיד הוא אמר, התלמידים שלו אמרו, אנחנו לא סומכים על ההסכמות שלך לספרים כי אתה נותן לכל אחד. אבל היו 3 מקרים שבהם הוא לא הסכים לתת הסכמות לספרים. אחד מהמקרים האלה היה ספר שהחמיר מאוד בהלכות בדיקת תולעים. הוא אמר, לפי הספר הזה, המטבח של אמא שלי היה לא כשר.
אני לא מוכן לתת הסכמה לספר כזה. מקרה דומה שזה התוודעתי אליו רק לאחרונה, תלמיד חכם מאוד מאוד גדול בארצות הברית הוציא ספר כמו משנה ברורה על הלכות יורה דעה. הרב משה פיינשטיין סירב לתת הסכמה לספר, משום שהוא אמר, ספר שמתבסס רק על התיאוריות, ואין בו אפילו פעם אחת המילה מנהג, זה ספר שהוא איננו ראוי בעיניי. זאת אומרת, התפיסה המסורתית היא שהמסורת חשובה לא פחות. הראייה של מה שעשה הדור הקודם, והלימוד מתוך החיים חשוב לא פחות מאשר לימוד התיאוריה. ואת הדברים האלה הרב ויינברג העביר לתלמידים שלו. את זה אני יודע פשוט מעדות ישירה. אחד הדברים שאבי, זיכרונו לברכה, לימד אותי תמיד, הוא אומר, תקשיב לרוח החוק ולא רק לחוק עצמו. אני רוצה לספר סיפור קטן, כדי להסביר את הדבר הזה. אנחנו כולנו, אני אולי צריך לנקוט כאן זהירות, אבל אבי סיפר לי שעל השולחן של הרב ויינברג היה בקבוק יין, והעוזרת הלא יהודייה העבירה את הבקבוק היה פתוח והכניס אותו למטבח. אז אבי אמר, חבל על היין. אז הוא אומר, למה חבל על היין? אנחנו יודעים שכאשר אינו יהודי מרים יין בקבוק פתוח, אז היין הופך להיות, כן, יש חומרה של, זה לא סתם יינם, זה מגע נוכרי, אבל על כל פנים חשש שמא אינו יהודי ניסח את היין, שזה אנכרוניסטי בימינו. וזהו, היין אסור לשתייה. והרב ויינברג אומר לו, מה פתאום? היא לא התכוונה, לא היה לה שום דבר בראש, היא בסך הכל העבירה את היין מהשולחן במטבח. הפסיקה הזאת, לא תמצאו אותה בספרים. אמרתי שאני רוצה לדבר על פורמליזם בהלכה למעשה, או יותר נכון מסורת ושיקול דעת. אני רוצה להציג בפניכם, עדיף שאני לא אקרא ואני אומר את זה בעל פה, אני לא רוצה להלאות אתכם בטקסטים, אבל אני רוצה להשוות, לא כל כך כביקורת, אבל להשוות שני פסקי הלכה. שוב, אני לא כאן מצטט את הרב, לא את הרב ויינברג ולא את הרב ברקוביץ', אלא את רב משה פיינשטיין ואת הרב עובדיה יוסף. לצערי, אני יודע אם מותר לומר לצערי בדבר הזה, אבל בארץ, כאשר יין מקבל הכשר, הכוונה היא שכל אלה שעובדים ביקב הם שומרי שבת. מדוע? השאלה שנשאלה בשנות ה-50, ברבנות הראשית, האם ההלכה שמי שמטפל ביין הוא צריך להיות יהודי, האם הוא גם צריך להיות שומר שבת או לא? מדוע נשאלה השאלה הזאת? משום שבמסורת היהודית, על פי עוד מתקופת הגאונים, מי שאיננו שומר שבת, צריכים לחשוד ביהדות שלו ובדת שלו. ולכן החשש הוא כמו שמי שאיננו יהודי עלול לנסח את היין, גם מי שאיננו שומר שבת עלול לעשות את זה. ולא כל הפוסקים סברו כך, בימינו. פוסקים כמו רב משה פיינשטיין ודודו, רב יעקב קנטרוביץ', סברו שההלכה הזאת היא אנכרוניסטית. בימינו, מי שאיננו שומר שבת, זה איננו מעיד, זה לא מעיד שהוא עבר לשכנים, שהוא הפך להיות פגני, כן? כי כבר הפגניות הזאת שמנסחת יין לא קיימת. זה גם לא אומר שמי שאיננו שומר שבת הוא נוצרי. זה אומר, במקרה הגרוע, שהוא אתאיסט. אז זה אומר שהוא פחות שומר מצוות מאחרים. זה עדיין לא מעיד שום דבר על עולם האמונות והדעות שלו, שצריך לגרום לנו לכך שאנחנו נאסור את היין שלו. הרבנות הראשית בחרה בדעה אחרת שאומרת, אבל כתוב שמי שאיננו שומר שבת דינו כנוצרי, ולכן היין שלו אסור. ולכן בארץ, כשרואים שכתוב יין לא כשר, בדרך כלל זה לא אומר שמי שעובד ביקב הוא איננו יהודי, אלא שהוא איננו שומר מצוות, הוא איננו שומר שבת. נגד דעות של גדולי פוסקים. עכשיו, כן. נכון, נכון. לכן הבאתי את הדוגמה הראשונה של הרב ויינברג.
עכשיו, ההבדל הוא בין תפיסת ההלכה באופן פורמליסטי, לבין בחינה שלה, עד כמה הדבר הזה ישים. כן, אבינועם רוזנק טען קודם שהטענה של הרב ברקוביץ' חידש את ההתייחסות להיסטוריה, אבל זה לצערי לא מאוד מדויק. פוסקים עושים את זה, רק הם לא תמיד מצהירים על כך באופן שהרב ברקוביץ' הצהיר על כך. אבל ביחס לפמיניזם למשל, הרב משה פיינשטיין ידוע כאדם מאוד, שהיה כאדם מאוד מאוד מסורתני, מאוד מאוד צמוד למקורות, מאוד מאוד כביכול, כן, לא נאו-אורתודוקסיה ולא אורתודוקסיה, אלא אולטרה-אורתודוקסיה. אבל יש לה תשובה שמתייחסת להסיבה. כן, אנחנו מצווים על מצוות הסיבה בליל הסדר. ועל פי המנהג האשכנזי, הספרדי הוא שונה, נשים חייבות בהסיבה בדיוק כמו גברים. מדוע? בתלמוד כתוב שנשים חשובות מסבות, כך היה נהוג בעולם ההלניסטי, והנשים שלנו נחשבות נשים חשובות. אז אחד מהשואלים שאל את הרב משה פיינשטיין, מה זאת אומרת נשים חשובות? מה זאת הגאווה הזאת? נשים מתגאות להיות נשים חשובות? מה הסיפור הזה של הנשים האשכנזיות? אז הרב משה פיינשטיין כותב לו בעברית הרבנית שלו, שמעורבת בארמית, הוא אומר, מי אמר שהמצב שהיה, שנשים נחשבו פחות מגברים בעולם הקדום, גם היהודי, הוא מצב רצוי? אולי המצב שהתחיל, הוא טוען במאות שנים האחרונות, שנשים יודעות את החשיבות של עצמם וגברים מבינים את החשיבות של הנשים, זה מצב רצוי יותר ממה שהיה בתקופת חז"ל. זאת התייחסות להיסטוריה, שבלי להשתמש במילה היסטוריה, אבל שאומר, פוסק, שלכל הדעות חרדי, אולטרה-אורתודוקסי, אבל הוא מבין בדיוק את אותה נקודה שמבין הרב ברקוביץ'. כן, ההבדל הוא איננו בין תפיסה הלכתית אורתודוקסית, אולטרה-אורתודוקסית, כנגד נאו-אורתודוקסית, אלא בין תפיסה פורמליסטית שתופסת את ההלכה, כמו שפרופסור חיים סולובייצ'יק אומר, בצורה פורמליסטית, הלכה של הספר, לבין הלכה של החיים, הלכה שמערבת, לא שמתנתקת מן הספר, אלא שמפרשת אותה באופן מימטי, שמתייחסת להלכה כמו שהיא בתוך החיים. בדיוק כמו שאמר הפרופסור ברקוביץ'. הלכה צריכה תמיד את התרגום שלה כמו שהלכה מיושמת בתוך החיים. התפקיד של הפוסק הוא בדיוק לעשות את התרגום הזה. לעשות את התרגום לא רק הפרשני של הטקסטים, אלא את התרגום על פי מסורת, על פי מימזיס, על פי ניסיון, על פי שימוש תלמידי חכמים, כמו שזה פעל בחיים עצמם. אני אתן לו דוגמה אחת. אני מבקש מאפריאן שאתה תעצרו אותי, כי אני לא אסתכל לי בשעון כשהתחלתי. זו דוגמה שאני הבאתי עוד דוגמאות, אבל אני רציתי לתאר, זאת אומרת, היום פתחתי בוויינט הלכה, יש שם מדי פעם רבנים שאומרים פסקי הלכה קצרים בכל מיני נושאים. וקפצתי מאחת הדוגמאות שהייתה היום. אישה שואלת, כי אמא שלה נפטרה, היא עדיין בתוך ה-30, והפוני שלה נכנס לעיניים, היא לא הספיקה להסתפר לפני זה, והוא מפריע לה. והרב, שהוא, טוב, לא משנה לאיזה ארגון הוא שייך, הוא אומר, בשום פנים באופן לא. איסור תספורת הוא איסור חמור מאוד, ולא ייתכן, זאת אומרת, ולא ייתכן שאת חייבת לשמור על התספורת, על פי כל כללי ההלכה, בכל פרק הזמן הרצוי. אני לא יודע, הוא לא כותב שם אם הוא מקפיד איתה על 30 יום או 3 חודשים, על כל פנים, בשום פנים באופן אסור לקצוץ את הפוני. כן, זו שאלה טיפשית, זאת אומרת, השאלה לא טיפשית, אני מתכוון, הנושא הוא לא באמת עומד הוא לא הנושא החשוב ביותר בעולם, אבל אני חושב שכדוגמה הוא יוצא מן הכלל. הסיפור יוצא מן הכלל. מדוע? האופן שבו מיישמים הלכה, מיישמים את התיאוריה בתוך החיים, דורש, זה לא שני עולמות שהם סותרים את זה. בסופו של דבר, כיוון שהתיאוריה חשובה, כיוון שהספר הוא חשוב, הפוסק חייב להסביר
כיצד הוא עושה את המהלך הזה שאומר, אני מצטער, היום זה פחות חשוב, או היום, אנחנו לא מדברים בצורה כזאת, בסופו של דבר הטענה צריכה להיות מתורגמת לתוך השפה ההלכתית. או יותר נכון, זה לא רק השפה ההלכתית, זה צריך להיות מתורגם באופן הגיוני. זאת אומרת, צריך להשתמש באינטלקט כדי להסביר גם את הצד הפרקטי של ההלכה. מה לא פרקטי, מה לא הגיוני בפסיקה של אותו רב? אני לא מזכיר את שמו בכלל. אני גם לא חושב שהוא ידוע מספיק שמישהו מכם היה מכיר את שמו, אז לשון הרע אין כאן. מה הטעות של אותו רב? כשבוחנים הלכות מסוימות, צריכים לשקול אותן על פי מדרג. דבר ראשון, כמו שאותו רב אמר, האם הלכה חמורה או לא, ואפשר להתווכח אם הוא טוען שההלכה הזאת חמורה כל כך. דבר שני, מהי מידת המאמץ שמושקעת בשמירת ההלכה הזאת? כן, החכמים אומרים, מפני צער לא תקנו בחכמים. כן, אנחנו יודעים שצער הוא שיקול שחכמים השתמשו בו. לפעמים יש הלכות שהן כל כך חמורות, שאין חוכמה ואין עצה ואין תבונה כנגד השם. כך אומרים חז"ל. ויש הלכות מסוימות שהן חמורות פחות, ויש עצה ויש תבונה כנגד השם. יש הלכות שמשום כבוד הבריות, גבר, אישה, מתביישים, הבושה הזאת נתקחת בחשבון על ידי הפוסק. פוסק שמסוגל להכניס את ההלכה לתוך החיים, הוא פוסק כזה שיודע גם את חומרת ההלכה, וגם את המבנה החברתי או את מידת המאמץ האישי שנדרשת כדי לשמר את ההלכה הזאת. פה נעשית מלאכת התרגום של ההלכה. ואת הדבר הזה, את המלאכה, את אומנות, מלאכת היישום והפעלת שיקול הדעת, את זה לא לומדים בספר, את זה לומדים רק בחיים עצמם. כשרואים את הרב פועל הלכה למעשה. לפעמים אי אפשר להפעיל שיקול דעת. אני אתן דוגמה. לא מן ההלכה, ואחרי זה אני אדגים אותה בהלכה. לפני כ-20 שנה היה מקרה טרגי של אישה של אברך שקפצה אחרי שנים של מריבות עם בעלה, היא קפצה עם התינוקת שלה מהגג של אחד מבתי המלון בתל אביב. היא באה משפחה עשירה מאוד, היחסים ביניהם לא עלו יפה, והיא האשימה את בעלה בכל צרותיה. היא באה ממשפחה עשירה מאוד, והיא כתבה צוואה בלי חתימה, שהיא משאירה את כל נכסיה בחזרה למשפחה שלה, ולא לבעלה. הדבר הזה הגיע לבית משפט, ועל פי החוק הישראלי של אז, היה נפסק שכיוון שלא הייתה חתימה על הצבא, מה שנקרא חוק קניג כהן, הצבא לא לקחו אותה, זאת אומרת, לא התחשבו בצבא, ובעלה קיבל את הכל. רצחת וגם ירשת. אחד השופטים, אני חושב שהשופט שהיה אז היה אהרן ברק. ואהרן ברק, לא הייתה לו ברירה, והוא פסק לא לטובת משפחתה של האישה. אחרי זה יזם חוק שנקרא על שם המקרה הזה, חוק קני כהן, שבמקרים כאלה צריכים להפעיל שיקול דעת. כי אנחנו יודעים שאהרן ברק דיבר על פורח לי מהראש. זאת אומרת, הוא חשב שהתפקיד של השופט צריך להיות הרבה יותר אגרסיבי ואקטיביזם שיפוטי. תודה רבה. עכשיו, הרבה אנשים התייחסו לאקטיביזם השיפוטי של אהרן ברק בהרבה ביקורת, אבל התפיסה של אהרן ברק הייתה שצריכים להשאיר לשופט שיקול דעת, והמקרים הטרגיים, האבסורדים האלה, זורקים הרי לשמיים. בהלכה, אותו ויכוח, עד כמה מותר לדיין להפעיל אקטיביזם או לא, קיימת. ההבדל בין פוסקים שהם יותר פורמליסטים, שהם מאוד מאוד נזהרים מהפעלת שיקול דעת, הם צמודים מאוד מאוד לחוק, ולא נשענים על רוח החוק. לעומת פוסקים
שטוענים בזכות אקטיביזם שיפוטי, שכזה היה הרב ויינברג, ואת זה הוא העביר לתלמידו. אני אתן דוגמה אחת שנראית, שוב, בדיוק כמו שאמר אבינועם מוצחק בפניי. יש מגבלות, שגם הרב ברקוביץ' לא חרג מהם, ואני דרך כלל מסכים עם הביקורת שלך. אחת הדוגמאות שהיא קשה מאוד לקריאה מן התלמוד, מי שלומד דף יומי נתקל בה. אני אקרא את זה ובזה אני אסיים. אני אקרא את זה בעברית, אני אתרגם את זה מיד, סימולטנית. אותה אישה שעשתה מחיצה על נכסי הגר. על פי ההלכה, יש לנו מציאות תיאורטית שבה אדם שאין לו שום קרובי משפחה, הוא התגייר, עזב את משפחתו, לא התחתן, אין לו ילדים, ואז ברגע שהוא נפטר, כל מי שתופס את הנכסים שלו הם שייכים לו. באה אותה אישה, עשתה מחיצה, בא אדם אחר וחרש בשדה הזאת. עכשיו, על פי ההלכה, הפורמליסטית, קניין עושים לא על ידי יצירת מחיצות, אלא על ידי חרישה. בא אותו אדם לרב נחמן, ורב נחמן אמר, אתה צודק, השדה הזאת שלך. באה אישה וצווחה, כן, צעקה לפני רב נחמן, איזה מין דין תורה עשית לי? אני הייתי לפניו. אז הוא אומר, מה אני יכול לעשות? את לא תפסת את השדה הזאת באופן שתופסים בני אדם, זאת אומרת, הכוונה היא לא פעלת על פי הפרוטוקול. יש מקרה מקביל, חמור יותר מסעדת בבא בתרא, שמספר את אותו סיפור על אישה ש30 שנה אכלה מפירות של עץ דקל מסוים באותם תנאים, בא אדם אחר, עשה מעשה קניין בעץ הדקל והוא זכה בדקל, והאישה הפסידה. כן, זו גרסה אחרת של אותה גמרא. שוב, זהו פורמליזם. הפורמליזם קיים בהלכה. לפעמים אין שום ברירה, זאת אומרת, אין עצה, אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה כנגד השם. בסופו של דבר, המסגרת של החוק לא יכולה להיות תמיד על פי הפרשנות שלה, על פי התרגום שלה. זאת אומרת, יש מסגרות החוק שהן קבועות, אבל בסופו של דבר, השאלה היא עד כמה המקרים האלה הם המקרים הבולטים, החלק הארי של היישום של החוק הוא, רגע, בוא נבדוק מה כתוב בשולחן ערוך, מה אומרת ההלכה, או באיזה מקום הפוסק מסוגל להתחקות אחר שורשי ההלכה ואותם ליישם הלכה למעשה. אני חושב שוב, הסיכום שלי, ההלכה הזאת, כמו שהעביר אותה הרב ברקוביץ', כמו שהוא למד אותה ממורו ורבו הרב ויינברג, היא הלכה שיש לה מסורת עתיקה מאוד, מסורת האנטי-פורמליסטית, שמתחקה אחר הסיבות, אחר המימוש, אחר תנאי החיים, אחר כבוד האדם, ולא אחר המילה הכתובה. תודה רבה.